תספר לי בבקשה איפה נולדת ומתי. נולדתי במרוקו, בעיר מרקש. עליתי לארץ ב-1954. ובאיזה שנה נולדת? נולדתי ב-1936. ומה הזיכרון ילדות הראשון שלך? הכל, הייתי נהנה במרקש, הייתי מטייל בכל המקומות. תספר לי על העיר. העיר, היה לנו מלח שלנו לבד, ומקום של הערבים לבד, ומקום של הצרפתים גם לבד. כולנו, הייתי הולך ככה לטייל. כמו שאמרתי, המנרה הייתה רחוקה. במנרה הייתם הולכים במימונה. במימונה. תספר לי רגע איך נראתה המימונה. רגיל, כמו שיוצא החג, מתחילים לאפות, לאכול לחם ולשתייה והכל, מחדש. ואז נוסעים למנרה? נוסעים למנרה, שמה נהנים. עושים קומזיס כזה שמה. כן. כל משפחה יושבת לבד עם המשפחה שלה ונהנים ואוכלים ושותים והכל. היית משפחה גדולה? הייתי, כן, משפחה גדולה. היינו אני ואחותי. יש לה 6 ילדים ובעלה ואני ואמא. והיינו בסדר 10 אנשים ככה. 10 אנשים, במה אבא עבד? אבא שלי? כן. לא, אני לא מכיר אותו. נפטר ואני הייתי תינוק. 9 חודשים. אבא נפטר כשהיית בן 9 חודשים? 7 חודשים, 9 חודשים, ככה. ואמא עבדה? לא. לא. אז ממה חייתם? אני יודע, אני לא זוכר, אני הייתי תינוק. חייתם בעוני? בעוני היינו, כן. כן. והייתם בעצם חלק מהקהילה היהודית. גרתם במלח. כן, כן. כן. ואתה זוכר את בית הכנסת במרקש? יש הרבה בית הכנסת במרקש. כל רחוב יש לו, אם לא 1, 2 בית הכנסת. באיזה אתה התפללת? בדרבי מסס קוראים לו. כן. הייתי שמה. יש שמה בית כנסת, ויש גם סלט לעזמה, ובכל מיני, אני עוד לא זוכר כבר את הבתי כנסת שמה. אבל אתה התפללת בבית הכנסת של הרב משש? של הרב משש, לא, אני חושב לא. לא. אבל הלכת לבית הכנסת לבד? כן, לבד. בלי אבא. או עם המשפחה, אני חושב. עם המשפחה. אוקיי, כשהייתי תינוק נפטר אבא שלי. ואני זוכר, כל הזמן לימדו אותי רק לקרוא קדיש על אבא. מה, מגיל קטן או מגיל 13? כן, איך שפתחתי את העיניים, אני קורא קדיש. לפני בר מצווה? כן, לפני הרבה אפילו. כן. אז מי לימד אותך, נגיד, לקרוא בתורה לפני בר מצווה? רבנים, הרב שלנו. בית ספר היה. איזה בית ספר הלכת? של תורה, של תורה. תלמוד תורה? תלמוד תורה, כן. היה גם אליאנס? אליאנס? כן. יש אליאנס, אבל לא הייתי בעלי. אתה היית בתלמוד תורה? בתלמוד תורה. מה למדתם? תורה, נביאים, כתובים. איזה שפה דיברתם בבית? בערבית. ערבית. כן. ומה למדתם בתלמוד תורה? באיזה שפה? למדנו פרשיות, והפטרות, תהילים, ומשניות, והכל למדנו. כן. תספר לי קצת על הבית. מה אתה זוכר מהשכונה, מהבית? הבית שלנו היה 24 משפחות בה. 12 למטה ו12 למעלה. היינו מספיק ילדים טובים. היו הרבה ילדים בסביבה היינו. ויש חצר באמצע? איך נראה הבית? יש רחבה גדולה, בטח. ומה, איך נראה נגיד אחר הצהריים בחצר הזאת? תתאר לי.
כן. אתה זוכר? רגיל, כל אחד בא לבית שלו והולך, הם יוצאים מהבית לקניות וחוזרים בחזרה. זהו. היו שולחים אותך לשוק? לא הרבה, אני לא הייתי עושה בזה. לא היית בשוק. כן, כן, לפעמים הייתי הולך לקנות גם. כן? או ללכת להסתובב, להסעיר אופניים ולטייל עליה, גם כן. על אופניים במרקש. כן, כן. אוקיי, והייתם גם בקשר עם שכנים מוסלמים נגיד? או שכולם היו ככה יהודים מסביב? היו נכנסים, מביאים סחורות למכירה רק. אבל הם במקום שלהם ואנחנו במקום שלנו. אבל נתראים, כן, נפגשים. וסבא וסבתא גרים קרוב? כן, ביחד. באותו, ב-24 משפחות? גם כן, סבא וסבתא? כן. ואחותך ובעלה גם קרוב? לא, כן, בסוף התאספנו כולנו ביחד. אני ואמא ואחותי וילדים שלה. ילדים, היא הייתה גדולה ממך בהרבה שנים? כן. היא כמה? הייתה כבר נשואה ואני עוד לא הייתי תינוק בכלל. הבנתי. ותספר לי בבקשה אם אתה זוכר קצת על אחותך הייתה מאבא אחר? כן. ואיפה הוא? שני אחיות מאבא אחר. שתי אחיות? הוא גר במקום רחוק. הם התגרשו? כן, התגרשו וגרו. איך זה עבד? איך זה היה? פעם זה היה פחות מקובל, נכון? הייתה אמא שלי לבד. כן. למה התגרשה ממנו? הוא גרש אותה, אני חושב, אבל לא יודע. לא יודע. לא יודע. לא שאלת. לא. לא שאלת. הוא נסע לרחוק, גם כן, למקום אחר. וכשחזר להחזיר אותה, הוא כבר מצא אותה שהתפושה עם אבא שלי כבר. הבנתי. ואז כן. אתה נולדת ואז אבא נפטר. כן, איך שנולדתי בכמה חודשים הוא נפטר. ואז לא ואז מכיר אותו בכלל. לא מכיר. איך קראו לו? אברהם. אברהם, ובמה הוא עבד, אתה יודע? כשהוא עבד? הוא אמר סופר סתם. סופר סתם. אמרו לי, כן. ואז בעצם נשארתם אתה ואימא והאחיות גרו ליד, כן? כן. היינו גרים אני ואמא אצל אחותי, היא טיפלה בנו. היא תמכה בנו. תמכה בנו. כי נגיד איך נראית שבת אצלכם בבית? אתם כל פעם אוכלים אצל האחות? יחד, עושים שבת ביחד. שבת ביחד? כן. איך נראית שבת אצלכם בבית במרקש? שבת, ככה, שבת, באמת שבת, קדושה. אין נסיעות, אין הפרעות, אין כלום. כן. מתי מתחילים לבשל? בכל היום, כל היום עד שמגיע הזמן ומפסיקים. ביום שישי מתחילים לבשל? כן. מה עם המכינה? אוכל, מים. כן, היה דברים מיוחדים? דגים, ואחר כך עופות ובשר. כן. עם האוכל, עם קישואים או... איפה הייתם מחממים אוכל בשבת? לא היינו מחממים. אוכלים קר בשבת כן, בבוקר? כן. לא, אבל עשינו, אני חושב, את הפלטה. הייתה פלטה, אני חושב. כמו היה טבון לרחוב? כן, לא, פלטה, ששמים עליה את המים ואת החמין. רק שלכם או של כל הרחוב? כל משפחה יש לה... לכל משפחה יש משלה? כן. אוקיי. ותספר לי ככה, מתי היית זוכר ששמעת פעם ראשונה על ישראל? איך שהייתי קטן, אומרים לי, ללכת לארץ ישראל שלנו. כן, מה אמרו? שהמדינה שלנו, ארץ מולדת שלנו, של היהודים. מי סיפר לך? אמא, הרב? כולם, גם הרב, גם אמא, גם אנשים. ואז ככה, נגיד כשקצת גדלת, הייתה לכם תנועת נוער או שליחים? הייתי בבית ספר כל הזמן אני. ולא בתנועת נוער או משהו? לא, בית ספר רגיל. והכרת שהיו תנועות נוער בסביבה? לא היו תנועות נוער עד בזמנים ככה. כן. אוקיי. ואז מתי בעצם התחלתם לחשוב על לעלות לארץ ישראל? כל הזמן.
כל הזמן חשבנו לעלות לארץ. כן. ואיך זה קרה בסוף? בסוף הגיע הזמן פשוט, ועלינו. מה זה הגיע הזמן? נרשמנו, באו הסוכנות, רשמו אותנו, והגיע הזמן, וקבעו מתי יבוא, ייקחו אותנו, יום אחד בבוקר, לקחו אותנו באוטובוסים עד לקזבלנקה. רגע, אתה כבר היית גדול. כן, הייתי בן 14, 16. ביחד עם אמא והאחיות עליתם? כולם ביחד? כן. אתה זוכר את השליח? אתה זוכר את השליח של הסוכנות? לא. לא. אני לא זוכר. אתה רק זוכר שהם באו אני חושב, אנשים שעבדו בסוכנות פה. כן. סלחו אותם אלינו ודיברו איתנו. ודיברו. ואז בעצם החלטתם לעלות, נסעתם באוטובוס לקזבלנקה. כן, שמה מחנות העולים. ישבנו איזה 16 יום שמה. אחר כך עוד פעם לקחו אותנו למחנה העולים בצרפת, במרסיי. כן. ישבנו גם שם איזה 16 יום. באונייה? באונייה? עלינו באונייה, כן. כן. שם הייתם שבועיים, אתה אומר? כן. כן. ובמרסיי גם כן באנו לארץ גם כן באונייה. באונייה. כן. ולאן הגעתם? הגענו בדיוק לחיפה. כן. לשער עלייה? לא, איך קוראים למקום של חיפה? איך שהגענו? לנמל? לנמל חיפה. משם לקחו אותנו. את חושבת מוניות או אוטובוסים? הביאו משאית עם סולם עלינו וישבנו שמה. לקחו אותנו, אומרים לנו, חצי שעה דרך ונגיע. עלינו מהבוקר עד הערב. נוסע. מחיפה עד לכפר מטע. עד כפר מטע. איפה זה? אחרי ירושלים. ליד מבואות ביתר ובר גיורא. שמה. כן. עמק האלה. עמק האלה, כן. ושם הורידו אתכם? שמה, ראינו, בעל אחותי לא רצה לרדת. הוא ראה ככה כזה שקונים תלויים על הרים כזה, כאילו כברים. כן. כאילו כברים כאלה. פה ושם היו גם אנשים ממרקש שלנו גם, ובאו, שכנעו אותו והכל, ובסוף לא היה לנו ברירה לרדת. מהאומניה או מהאוטו, כל היום באוטו, היה כאבי ראש כבר מהנסיעות. הסכמנו להישאר שם. נתנו לנו סיכון ואני זוכר לחם אחד. כן. וכל מיני ציוד ושולחן וארבע כיסאות. ואתם יורדים, איך מתחילים להסתדר פתאום? עזרו לנו קצת להסתדל. מה למשל? איך עזרו? אני לא זוכר באמת. אתה התחלת לעבוד או שהלכת ללמוד? כן, התחלתי לעבוד. למה בעל אחותי גם כן היה חולה, לא היה עובד. אני הייתי מפרנס את המשפחה. כן. אז במה עבדת? בחקלאות. בחקלאות שם במושב? אז חקלאות, כן. מה עשית? כל מיני עבודות של אבנים, לנקות שטח, להכין אותו לעצים ולטפל בו. כן. וגם הייתה לך אפשרות גם ללכת ללמוד, או שזה לא היה אפשרי? לא, שמה לא היו בכלל, לא אמרו לנו לא ללמוד. לא היה כמו היום. כן. היה הכל סתום בכלל, אפילו שמי שרצה ללמוד גם כן לא היה מוצא איך ללכת ללמוד. לא הייתה אפשרות שילך ללמוד.
לעזור לו. ומה אמא עשתה כשעליתם? אמא הייתה זקנה, היא לא עבדה. היא לא עבדה. כן. אחותי כן עבדה. במה? בחקלאות גם ככה. כן. ואיך היא מרגישה אחרי שעליתם? רגיל, איך היא הרגישה? לא, היא, נניח, היא שמחה שהצלחתם להגשים חלום, היה לה קשה. בטח, שמחנו כולנו שהגענו לארץ שלנו. מה הרגשתם כשעליתם? שמחה גדולה. כן. מה, תספר לי, גם סבא וסבתא עלו, או שהם כבר לא היו בחיים? לא היו סבתא בחיים. כן. היו גם קשיי קליטה? קשיים, כן, בטח. מה? מה למשל? לא היינו יכולים ככה כמו היום ללכת לרסם או למשהו. היו באים אלינו לבית ורושמים אותנו וקובעים מתי ייקחו אותנו לעבודה? לא, לארץ. עוד שמה במרקש? במרקש, כן. אבל אחרי שעליתם, נניח, מה היה קשה? פה? כן. היה הכל קשה גם כן, לא היה כלום בכלל. לא היה כמו היום. לא אוטובוסים, לא מוניות, לא רכבים, לא כלום. כן. היינו גם כן פה גם כן, היינו אפילו גם ב-71 פה, לא היו גם מוניות ואוטובוס. היינו הולכים הכל ברגל, רוב הזמן ברגל, עד למעלה. כן. וגם הילדים שלנו הלכו לבית ספר גם ברגל. כי לא הייתה פה תחבורה טובה. לא הייתה תחבורה. תספר לי קצת על חגים. איך נראים החגים בבית שלכם? חגים... איך נראו? יפים. בטוח יפים, אבל תספר לי ככה איזה אוכל מנהג. טוב, אוכל טוב. מנהג שמאוד מאוד חשוב לך, נגיד. אולי בראש השנה, בסוכות. בראש השנה היינו לוקחים עופות לסחיטה. כן. היו לכם בחצר תרנגולות? לא, קונים, רק קונים אנחנו. במרקש גם? כן, במרקש היינו קונים. כן. ולוקחים את זה לסוחט, ומביאים את זה לבית, מנקים אותם בבית ומכינים אותם. כן. ובאמצע השבוע היה גם עוף בשר, או באמצע השבוע לא? כן, כן. כן? כן, כל יום עוף. כל יום? ולכל יום היה אוכל מיוחד? כן. מה היה נגיד ביום שלישי? יום שלישי? אוכל רגיל. מה זה רגיל, דוד? תספר לי. מה נגיד, איזה אוכל היה לכל יום? אני לא זוכר בכלל. אתה לא זוכר. בסדר. אני לא זוכר. אוקיי, ותגיד לי, נגיד מנהגים של חגים. היה משהו מיוחד שאמא הייתה מכינה, או משהו מיוחד בבית כנסת בטח, היינו רואים הכל מסוני גם, ביום חג גם. משהו יפה, משהו טוב, ככה. מה, נגיד היו קונים לך בגד חדש לחג? כן, באיזה חג? בגדים לחג, בפסח. בפסח. מה אתה זוכר מפסח? אני לא זוכר כלום באמת. אתה לא זוכר, בסדר. תגיד לי, דוד, יש איזה ביטויים שאתה זוכר, אתם דיברתם מרוקאית בבית, נכון? דיברתם ערבית, אבל זה היה ערבית יהודית, אני מניחה, נכון? כן, כן. יש איזה ביטוי ככה שאתה זוכר? שאמא הייתה אומרת או מברכת אותך או משהו? כן, כל מיני... עכשיו כעת נעלמו לי באמת. נעלמו. אלא חבלה יגניני, יתכפשכף ויעתיני. שמה זה אומר? זאת אומרת, אם השם רוצה לתת להושיע אותי, יפתח את החור מהגג וייתן לי. יפה. יעשה פתח בגג וייתן לי. זה אמא אומרת. כן. אתה זוכר עוד משהו? יפה מאוד. אני זוכר, אבל נעלמו באמת. כן. זה משהו היה נגיד אולי ביטוי שהייתם אומרים בזמן שצריך להזהיר אחד את השני, היה משהו? היינו אומרים, אבל... אתה לא זוכר. אני לא זוכר. בסדר, בסדר גמור. יש אולי ככה משהו מסר שחשוב לך להעביר לדורות הבאים? משהו ככה שאתה קיבלת
מהבית וחשוב לך להעביר הלאה למי שעכשיו שומע את הרעיון הזה? הרעיון הוא להתנהג יפה ולהיות אדם ישר.